שלום, שלום לכם, צופי ומאזיני וצופות ומאזינות, ערוץ טוב, אתם מוזמנים לעקוב אחרינו בכל הרשתות החברתיות שיש, פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק וכמובן ביוטיוב, ולהצטרף שם על הפעמון ולהיות איתנו, כי עכשיו יש לנו ברעיון את אחד מזקני השבט, אחד מזקני השבט, איש רב זכויות, פנחס ולרשטיין לשעבר, מנכ״ל מועצת ישע, וממקימי היישוב, גם, ודאי, ממקימי היישוב אופרה, וגם שנים, על שנים, 29 שנים, תקן אותי אם אני טועה, ראש מועצת בנימין. שלום לך, פנחס. שלום ויום טוב, נקווה. יום נקווה, נקווה, אנחנו בטוחים ומתפללים. לפני הכל יש לנו חוב קטן למפרסם, ומיד אחר כך אני אליך בכמה וכמה נושאים. בעל עסק רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. אוקיי, אז אנחנו חזרנו, ואנחנו חוזרים לראיון עם פנחס ולרשטיין, שהנה תופס את מקומו בספרייה שלו בבית, ואנחנו יושבים ומראיינים. שלום לך שוב. שלום וברכה. תראה, אני רוצה להתחיל איתך בחרמות, גינויים ותגובות. אני רוצה להתחיל איתך בחרם מאוד מעניין, שעיתון הארץ אסר על עיתונאיו להופיע בערוץ 14. ואני שואל אותך, מה אתה אומר על סוג כזה של חרם? תשמע, אתה נותן יותר מדי קרדיט לעיתון הארץ, הוא כבר עשרות שנים. אני אעיז להגיד לא ציוני, והוא די מסית, וזה הדבר הכי עדין שהוא הטיל חרם. אני חושב שלעולם, למרות שהוא כאילו פרוגרסיבי, אתה לא תשמע תמיד את כל הדעות, אתה תשמע חד-ממדיות, כואבת, עצוב שזה ככה, אבל זה ככה. אבל תראה, הוא יוצא בחרם ואומר לעיתונאים שלו, ויש לו בכל זאת איזשהו משקל ציבורי, הייתי אומר אפילו, נכון, לא נכון. מבוטל בקרב כל מיני מקבלי החלטות ואושיות וכולי, נכון. והוא יוצא בחרם כזה, ותקן אותי אם אני טועה, מעולם לא נתקלנו בחרם נגדי שלך ושל חבריך במשך השנים, שעיתון הארץ פרסם כתבות ואמר לעלות בטנקים על אופרה, ואמר, וקרא לכם איך, מתנחלים, מחבלים, וכל זה, אני, תקן אותי אם אני טועה, אם היית מתבקש לעשות שם רעיון, לא היית אומר, אני מחרים אתכם, אני צודק? יכול להיות שלא, ודאי שלא הייתי מחרים, יכול להיות שלכתחילה לא הייתי מתראיין בחד ממדיות, אני מוכן להתראיין אצל אנשי שמאל באשר הם שמאל, אבל מי שמראש לא מוכן להקשיב, אני לא חושב שהם בכלל יעיזו או יפנו לראיין אותי, כלומר, אני לא מאמין בחרמות. אתם יחרימו אותך מראש. מה זאת אומרת לא מאמין בחרמות? כי על זה בדיוק אני רוצה לדבר איתך, מה זה אומר לא מאמין בחרמות? תראה, יש לנו עכשיו רפורמה משפטית שעל פי מה שעקבתי אתה תומך לפחות ביסודות שלה, והמהפכה הזאת מתה, או הרפורמה הזאת מתה, או ירדה למחתרת, או סורסה. והיא לא סורסה בגלל הפגנות של באהבה ננצח, אלא היא סורסה בגלל תהליך כוחני, חזק, אלים, וזה הצליח. ואני שואל אותך, פנחס, כיוון שזה הצליח, אז יכול להיות שהם צודקים, יכול להיות שזאת הדרך, בחרמות ובכוח. ישמע. במשפט שלמה יש את האימא האמיתית, נכון? לגמרי. ושהיא אומרת, אחת אומרת, גם לי, גם לך לא יהיה, וזה הרגשה שלי לצערי הרב של הקיצוניים בשמאל, זה לא כל השמאל, השמאל המתון שבוי במידה רבה בידי הקיצוניים שלו, גם בימין יש בעיה די דומה, אבל כרגע דיברנו על הנקודה הזאת. והם מוכנים להחריב את המדינה, תבין, וזה מצליח להם, פנחס. כן. אני חושב שהיום המדינה במצבה לא יכולה למשל לצאת למלחמה שיהיו במחירי דמים קשים עם הפילוג הנורא שאנחנו נמצאים בו. להגיד לך
שרוב אנשי השמאל אוהבים את הצמיגים הבוערים או את חסימת הכבישים, אני מניח שלא, אבל 99% מהם, גם שלא מסכימים, ישתקו כי לא רוצים לייצר כאילו פילוג. כלומר, הם משתמשים כי אני בשם הגנת הדמוקרטיה במהלכים אנטי דמוקרטיים ששורפים את המועדון. אז מה, ניתן להם לסוף את המועדון? אבל זה לא העניין, פנחס, העניין הוא שהם לא צריכים לשרוף את המועדון, כי הם בתיאוריית המשחקים שלהם, הם אומרים, אנחנו נגיד שאנחנו שורפים את המועדון, והנה, הפלא ופלא, ממשלת הימין על מלא, נסוגה לאחור בזחילה, ואומרת, אנחנו לא נעשה את הרפורמה המשפטית, והנה זה מצליח, ואני שואל אותך, הרי אתה היית ממובילי, אני רק אשלים את החיבור הזה. אתה היית ממובילי, מאדריכלי הקו, איך נקרא לו? המתון, יהיו כאלה שיגידו הפייסני, ממלכתי. יהיו כאלה שיגידו ממלכתי, במאבק למניעת הגירוש מעזה, עזה וגוש קטיף וכולי. והמאבק הזה נכשל כישלון טוטלי ומוחלט. והרבה אנשים רואים עכשיו, אני אשמח שתתקן אותי, הרבה אנשים רואים עכשיו את המאבק הכל כך מצליח של השמאל, ואומרים, יכול להיות שפנחס והשיטה שהוא הוביל, טעו בגדול. השאלה היא, בערוץ הזה לפחות אפשר לדבר בצד האמוני, מה אנחנו רואים במדינת ישראל? האם התהליך הזה של שיבת ציון שאנחנו חווים במאה השנים האחרונות, הוא תהליך של חזון הנביא? האם מדינת ישראל היא אותו עץ אחד, ואני לא אכנס פה כרגע לכל המשמעויות של הצורך באלה שהם מרכיב השורש, ומרכיב עץ יהודה ועץ אפרים, או שאנחנו יכולים להסתדר לבד? מדינת יהודה, להזכיר, היה כבר את הוויכוחים האלה אי שם לפני 30-40 שנה. אנחנו חלק מהחברה הישראלית, ואנחנו צריכים להוביל אותה. אנחנו האם האמיתית, ונשלם מחיר כאם אמיתית. אין מצב אחר שאנחנו, כלומר זה יגרור שאלות מה היחס שלנו להחלטת בגץ, גם אם היא עוינת. כלומר, זה חוכמה מאוד קטנה לחשוב שהשופט שופט אמת, ואני אקבל בהכנעה את מרותו. אם אני חלק ממדינת ישראל ורואה בה עם כל חסרונותיה, את תהליך שיבת ציון, התחלת דגאולה על כל המשתמע ממנו, וההחלטה היא חלוטה, בין אם זה בעקירת גוש קטיף, בין זה, מה אתה מדבר על עקירת גוש קטיף? אוסלו, נגנב לנו, נכון? לא היה רוב. נכון, לגמרי. ואותם ליברלים של היום קיבלו את זה באהבה רבה, כלומר, לא הדמוקרטיה, בלשונם. ברור שלא הדמוקרטיה מעניינת אותם. מה שמעניין אותם, הפחד העצום, העמוק, שאני מנסה להבין, וואלה, הציבור אמוני והציבור החרדי הוא גדל ואנחנו מאוימים. ואני צריך להגיד להם, את החלק הציוני שבכם אני רוצה ואני מוכן לשלם מחיר. אני לא כן, אבל הבעיה היא שאתה גם באוסלו, אתה, אני מתכוון עם ישראל. כן, כן, עם ישראל כן, באוסלו ובגוש קטיף שילם מחיר גבוה שאולי היינו יכולים למנוע אותו ולהציל נפשות מישראל, ואולי היינו יכולים גם להתיישב בכל מרחבי ארצנו. אם אתה היית מוביל בכפר מימון, אם אתה היית מוביל מהלך שהוא יותר תקיף, כי אתה רואה שהתקיפים מצליחים באזורנו, ואלה שמעססים נופלים. אוקיי. אז אתה יכול אותו דבר להגיד להם האמיתית במשפט שלמה. האחריות שלנו היא על כלל החברה הישראלית. גם אם אני לא מוכן לוותר עליהם. אני לא מוכן לוותר עליהם בשום פנים ואופן. אני מוכן לשלם על זה מחיר. שילמנו על זה מחיר. שילמנו על אוסלו מחיר את דמים. למה אתה רואה בזה ויתור? אתה מציב מוקד כוח. אתה אומר, אנחנו לא ילדי הקפות. אני לא אמנע בכל מחיר עימות עם חיילי צהל. לא, אני אמנע בכל מחיר. רק לא מחיר דמים. אתה יכול להגיד את זה גם באלטלנה. אתה יכול להגיד את זה בסזון. כלומר, תמיד היה ציבור אמוני שאמר, זה מחיר שאני לא מוכן לשלם. ואולי בגלל זה הוא הולך ומפסיד שוב ושוב ושוב ושוב. אולי בגלל זה הוא לא מצליח לשלוט. אני לא מקבל,
זה שכן יודע לשלוט, האם זה נכון לעשות קואליציה על ימין מלא או לא, אני חלוק גם על זה, למרות שהם טוב לי והם חברים שלי. בסדר? זאת לא תפיסה נכונה. אנחנו צריכים להנהיג את עם ישראל כולו ולא חלקים בו. ואם זה ילך כמעה כמעה, אני התחנכתי על כמעה כמעה. לא הכל או לא כלום, לא אפס או אחד, כשזה אפס או אחד אז אנחנו מפסידים את הכל. אבל אנחנו לא מדברים על אפס או אחד, פנחס, אנחנו מדברים על אנשים עם תוקף, אנשים עם עמידה, אנשים כמו בשמאל עכשיו, ברפורמה המשפטית, שבאים ואומרים, זה לא יעבור, לא בגלל שאנחנו שונאים את פנחס, לא בגלל שאנחנו שונאים את חגי, אנחנו רוצים, זה לא יעבור כי אנחנו לא מאמינים בזה. מה, האמונה שלהם בדמוקרטיה היא יותר חזקה מהאמונה שלך בארץ ישראל? תקשיב, בוא נגיד את האמת, הם לא מאמינים בדמוקרטיה, הם גם כולם מסכימים שצריך לתקן את לייצר רפורמה משפטית. בוא נגיד 80% מהעם רוצה, האם ברוב של 64 או 61 או 65, אלה ויכוחים. רוב העם חושב שהפרקליטות, כך את סיפור זדורוב, איך הזדעזענו שפרקליט המדינה הורה לפטר את הרופאה הפתולוגית שחשבה שזה לא זדורוב. מישהו בימין ובשמאל מוכן לקבל כאלה דברים? כולם מסכימים. הם שונאים את ביבי ושונאים את הימין, פוחדים מהדתיים, הם לא אומרים את זה, הם אומרים שזה רפורמה משפטית. בוא נגיד את הדברים בקרקיה על הבעייתם. זה תפיסת מצב שלך. זה תפיסת מצב שלך. המציאות בשטח אומרת, הם דואגים לזה שהרפורמה הזאת לא תעבור. אתה אומר בגלל שהם לא רוצים שביבי ישלוט, לא משנה. הם מצליחים להביא את הערכים שלהם לכדי מימוש. איזה ערכים? חסימת כבישים? לא, זה הדרך. זה דרך? זה חוקי? אני לא בעד זה פנחס, אבל הנה אתה רואה שבאמצעות, אתה יודע מה? בוא נבודד מרכיב אחד. בוא, אני איתך. בוא נבודד מרכיב אחד. סירוב פקודה. מגיע הרב שפירה, זכר צדיק לברכה, ואומר, אם תפונה חברון סירוב פקודה, קמים אתה. הוא לא אמר את זה, אני נפגשתי איתו, לא אתה. אוקיי. אני הייתי אצלו, לא אתה. אז הוא אמר, הם דיברו בעד סירוב פקודה. גררת אותי. אני הרי כ-8 חודשים אחרי זה סיימתי את תפקידי במועצה, החלטתי לבטל. מאון לאון יצא לי ממש, קשה לי להגיד, אז אני אגיד את זה בהתרגשות רבה, יצא לי בערוב ימיו של הרב מרדכי אליהו, שלחתי לו הודעה שאני רוצה להתייעץ את מה זה ערוב ימיו, שבוע לאחר מכן הוא נפטר. וואו. שלחתי לו הודעה אם לקבל איזה תפקיד ציבורי, כפי שהרב יודע, אני מתייעץ איתו לפני שאני מקבל החלטות. ואז ראיתי את הרב שמואל אליהו, אגב, עושה כיבוד אב מדהים, הוא לא הסכים לענות לי תשובה, הוא ביקש שאני אבוא אליו 5:30 בבוקר, אדם שכיב מרע, בסדר? וואו. ואז הוא אומר לי, אמרתי לו, הרב יודע שאני רוצה להתייעץ איתו בכל דבר. אז הוא נתן לי מכה קלה על היד, ואומר לי, לא תמיד. אתה יודע מה זה? זה אגרוף בבטן, אני נחנקתי, אני אפילו עכשיו שאני מדבר איתך, אני נחנק. ואני שואל את הרב מתי? הוא אומר לי, באיזה רשות לא המשכת לא הלכת לבחירות האחרונות? אומר לו, הרב יודע, ידע עליי, הכרת הישובים, כל מה שאתה אמרת עכשיו. אז הוא ליטף לי את היד ואומר, קפד עליך? יש להם קפד על הקדוש ברוך הוא. ואחרי זה עברנו לעניין השני שהוא לא שייך, אז בוא... לא, לא משנה, זה סיפור מרתק, ואני בעצמי עושה עכשיו הצגה לרב אליהו הזה, בכלל זה מתאים לי, סיפורים האלה. אני קיבלתי, כשליח ציבור של הציבור ביהודה ושומרון, אין סוף החלטות, חלקם אנשים שינו בדם. כשאני קראתי לאנשים להמשיך לנוע בכבישים ביהודה ושומרון, שהצבא אמר לנסוע בשיירות, אנשים נהרגו. ואני יודע את זה, ואני לא בטוח שאני יכול להגיד ידיי לא שפכו את הדם הזה, בסדר? אבל אני... אז בוא רגע, אתה יודע מה, אני מניח בצד, אני פשוט רוצה להגיד איתך ללב הנקודה הזאת, של, ולהשתמש בסירוב פקודה. בוא נניח בצד את הרב אברהם שפיר אז הצהל, שאני זכיתי להיות 11 שנים מתלמידיו, בישיבה, ובוא נדבר על סירוב פקודה. אתה הובלת קו שבצבא לא נוגעים ולא מסרבים פקודה. אסור. עד כאן אני צודק? נכון. עד כאן אני צודק. אתה הובלת את הקו הזה. ובקו, ועל הקו הזה יכלו הכוחות של הגירוש לבוא מתוך ידיעה
שרוב האנשים ישמעו לכם, וזה הקו שהיה מקובל. נכון, נכון, נכון. הרב אבינר ועוד. אוקיי, חלפו עברו להם כמה עשרות שנים, באים השמאל ומלמדים אותנו שיעור, איך לאיים בסירוב פקודה מבלי לסרב פקודה, והאיום הזה, פנחס, מונח, אני רק אשלים, מונח ומפחיד אותנו, ובגלל זה בין השאר נסוגים מרפורמה משפטית. ולכן אני שואל אותך, האם לא טעינו, האם לא היה כדאי לאיים על זה? אז אני חולק עליך, ואני אסביר גם למה. אני חושב שהמלאכים שהם עושים היום, גם אם מחר יתוקנו, הם גרמו נזק לתקומת מדינת ישראל, לא פחות. לא פחות. האיום שחלק מהאויבים חושבים שזה הזדמנות, אותם קורי הקביש, שזה הזדמנות לתקוף את מדינת ישראל חס וחלילה, גדל. בוא נגיד שזה לא יקרה, אבל הוא גדל ועל זה אין מחלוקת. כלומר, האיום שהיום כולנו מסכימים, שבאווירה הזאת חלילה, אם נגיב משהו חזק וחיזבאללה יתקוף באלפי טילים, את זה יאשימו את הפילוג, יאשימו את השלטון, יאשימו את הקואליציה, כלומר אנחנו נהיה מפוררים. אז האם מישהו בא ואומר, אנחנו, הציונות הדתית, הלאומית, שרואה במדינת ישראל היבט דתי, אני רואה, היה לי אימות, כפי שאמרתי, היה לי זכות ללוות את קיבוצי עוטף עזה, ניסיתי להסביר להם שאני כאדם דתי רואה במי שגר 2 קילומטר מהגבול, השתמשתי במילה דוסית, זה דומה לעברית קצת דוסית, אמרתי, אתם קדושים. קפץ עליי מבוגר מכפר עזה ואמר, שלא תעיז לקרוא לי קדוש. אז אמרתי, זה נקרא לך חלוץ, בסדר? כלומר, האם אנחנו רואים במדינת ישראל דבר שיש לברך עליו בשם ובמלכות? כן או לא? אם כן, אז האחריות שלנו לראות את המשמעויות של תקומת עם ישראל. אם אנחנו מחלישים את עם ישראל באיזשהו דרך, אוי ואבוי לנו. יהיה מי שיגיד מחלישים, יהיה מי שיגיד מחזקים, אבל אני, אתה יודע מה? לא סירוב פקודה. לא סירוב פקודה, פנחס. אבל אתה כותב, ואני חושב שאתה כותב סדרתי, כנגד אותם מתיישבים, מתנחלים, אתה יודע מה, אני אוהב את המילה הזאת, אני חושב שהיא נהדרת, זה ספר ישוע. אני אוהב את המתנחלים, כנגד המתנחלים, ואתה בטח אחד מאבות המתנחלים, אתה כותב סדרתי נגד המתנחלים, שיוצאים אחרי פיגועים, ועושים שפטים ברכוש, אפילו ברכוש, אפילו בחסימת כבישים ערבים, ואתה קורא... חסימת כבישים אין לי בעיה, לא, סליחה? לא, חסימת כבישים אין לי בעיה. הפגנות אין לי איתם בעיה. יש לי בעיה... טוב, חידשת. על בסיס פגיעה ברכוש של מישהו בלתי מעורב. ואני אומר את הדברים האלה, תראה, הרב צבי יהודה, אמרת שאתה בחור, למדת במרכז הרב, הוא הוציא שנה לפני הקמת המדינה, שהוא ראה שמתעללים ברחוב יפו בתל אביב, בירושלים, נערים שיוצאים מבית ספר, מקללים ומגדפים ערבי צעיר ומבוגר, הוא שולח מכתב למנהל בית ספר, הוא אומר, ניסיתי לרוץ אחריהם, וככה אתם מחנכים אותם, אני תרצה, אשלח לך את המכתב, הוא מול עיניי. אני מכיר את המכתב הזה. הרב נחום רבינוביץ' מגדיר את פגיעה בבלתי מעורבים כזבובי מוות שמחללים את כל הקהל הקדוש, והיה לי איתו על זה שיחה. ואף על פי כן, נשאלת השאלה למצער, פנחס. האם בתקופה שבה אנשים פוחדים, אני מספר לך דברים שקורים, אני תושב בטל כבר כמעט 35 שנה, אנשים שפוחדים לנסוע, האם בתקופה אני דודם של הלל ויגל, השם יקום דמם, האם בתקופה כזאת, הפוקוס או הנטייה הזאת, ישר לדפוק על החזה שלנו, ולא לבוא ולומר, רבותיי, יש איזה עשבים שוטים, דבר עליהם אחר כך, כרגע אני דורש, הכתבה הראשית שלי היא לא כתבה של גינוי, הכתבה הראשית שלי היא כתבה של תמיכה במתיישבים, אתה לא חייב לתמוך במעשים, תמיכה במתיישבים. הרצון הזה לרוץ מיד ולגנות, לרוץ מיד אז, להתנצל, לא, האם לא, לא עבר לא. זמנו, פנחס? אתה, אוקיי, אז עכשיו ברמה האישית, היות ואמרת שאתה קרוב משפחה, כן. מי שכמעט בכל אסון, אבל בוא ניקח אפילו את האסון האחרון שאתה מדבר עליו,
אתה ודאי יודע מה האלמנה, האמא כתבה בוואטסאפ לבחורים בהר ברכה, עוד לפני הקבורה. מה היא אמרה להם? עוד מעט יבואו חיילים, תארגנו שתייה חמה לחלק לחיילים, נכון? אין חולק על כך. תלמדו חזק ותלכו לצבא לשירות משמעותי, זה מה שהיא כותבת להם. אז אני אפר לרגליה כשאני מתמודד עם דברים מסוג כזה. כלומר, כשאתה שומע אנשים ששלמו את המחיר, אליאס רוזנפלד, אני יכול לתת אין סוף מקרים, כן. לצערי הרב, כמות המחיר דמים ששילמנו באינטיפאדה במחיר דמים, וכמות המקרים שאתה באופן אישי טיפלת בהם, יש לומר גם, ונחשפת להם, והיית במקום הזה שבו נרצחו, נכון? לפני דקה בתפקידיך, הם ידועים, נכון? ואין חולק על זה. אני שואל, לא. הריצה שלך לגנות כל שומע, פעם. על זה אני שואל. אני מבין את הקו שלה. והנה הקו שלה, מה היא דרשה מהנערים בהר ברכה? לא להפגין, ללכת להגיש קפה ותה לחיילים. כן, אבל היא גם לא גינתה, בואי, היא גיסתי. וללכת לצבא לשירות משמעותי. אז אני היום גאה בזה שיש לי ארבעה נכדים בשירות משמעותי בצה"ל. אז אני כבר לא, אני גמרתי את שירות משמעותי. פנחס יקירי, אותה אמא, אם כבר אנחנו מדברים על אותה אמא שהיא במקרה גיסתי הקרובה, אסתי, נכון, אני, המדהימה, המדהימה, היא לא מיירה, אם כבר אנחנו לוקחים אותה כאיזשהו מודל, היא לא מיירה לגנות, וכשביקשו ממנה לגנות, אני הייתי שם בשבעה, ביקשו ממנה ומגיסי המתוק, שלום, לגנות, הוא בא ואמר, רבותיי, זה לא זמן גינויים, אנחנו עכשיו מתייחסים, ואנחנו עכשיו מתייחסים למצב הבלתי סביר שאנחנו נמצאים, ואנחנו מגלים, אתה יודע מה, פנחס? לא היה מזיק, אתה היית אומר, אני מגלה הבנה, אני לא מסכים, זה נורא, הרב צבי יהודה, הרב רבינוביץ', אבל אני מבין את המצוקה של אנשים שהם ברווזים במטווח. למה מיד לרוץ ולגנות? היות ואני לא ברווז במטווח, קודם כל אני לא מסכים עם ההגדרה, היא הגדרה פחדנית, אני חי את העסק הזה יום יום, שעה שעה, מאז 1975. ואני נוסע בכבישים, כולל באומצפה, והערב אני עובר דרך אומצפה, בסדר? לישיבה בנווה צוף. כלומר, סורדש. הרעיון הוא האם אנחנו מפסיקים את החיים שלנו. האם שריפת הבתים והמכוניות באזור שילה גרמו לשריפות והפיגועים של הערבים באומצפה? האם הדבר הזה חיזק את מעמד עם ישראל בעולם? האם זה חיזק את מעמד המתנחלים מול כלל החברה הישראלית? להחתי לא. כלומר, גם בצד הטכני והאידיאולוגי, הדבר הזה, מעבר לזה שהוא לא אמת והוא מסוכן, הוא תראה, שלא הובן לא נכון. אני מבין לגמרי ולצערי. זורקים אבנים ונמצאים באירוע, תהרוג את הפורע. אני לא חס וחלילה, יש להבדיל בין זמן האירוע. חד משמעית. גם אחרי האירוע, אם עשית את זה, וגם אתה עשית את זה, בוא. אתה עשית את זה ונאשמת, נכון? אנחנו מכירים את ההיסטוריה. נכון, ואני לא חושש מזה, ואני אומר לעשות את זה. אבל, ואני גם מבין את המצוקה ואת הכאב, ובטיעון לעונש, אני אשפוט אחד כזה, ואבין את מצבו, והקל, כי הלחץ שהוא נמצא בו. להפחיד את עם ישראל שאי אפשר לנסוע בו, זה אנטיתזה לאמונה שלי. לגמרי. אני אומר, בוא נהיה ריאלי. לסיום, תבין מה קורה. אסור להפסיק את החיים האזרחיים. אסור. אני אגיד לך משהו בשם הרב, כן. של פסגות, שהוא הרגיש שבפסגות חוששים לצאת מהבתים, כי מטווח ברזים, פסגות קרובה לרמה לאלבירה, יראו להם אל תוך הבתים. ואז הוא בשבת אמר לציבור שלו, שהוא הרגיש שהם מתבצרים ולא יוצאים מהבתים, הוא אומר, אתם יודעים, כדי ימים כתיקונם, זה שהלכתם לשופינג ולבתי קפה בירושלים, אני לא כל כך אהבתי את זה. היום זה מצווה. כלומר, האם אנחנו נברח מחיי יומיום ונפחיד את עם ישראל? זה בוודאי שלא, וזה לא היה לב הדיון שלנו. אני אומר לך ככה לסיום, בגלל שכל הזמן באוזניה אומרים לי, די, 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 זמן, קצב, אתה מכיר היום את הקצב, רגע, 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 ואני רוצה בכל זאת לסיים במשהו. בבקשה, בבקשה, מה אכפת לך? בן אדם, תושב, היה תחתיך כתושב כשאתה היית ראש המועצה. אני חושב שבפעם הבאה, זה עצה, זה הערה,
בפעם הבאה שאתה עומד לכתוב, בוא נגנה, בוא נגנה, בוא נגנה, אני חושב שסימפתיה והבנה, שתכתוב, לא שתשפוט אותם, שתכתוב, מותר לך להגיד זה לא, זה לא, זה לא, סימפתיה והבנה שמתגלה מאדם כמוך, שכל כך מבין את המציאות, סימפתיה והבנה לכאב, למצוקה, למקורות מהם נובעים, באותה כתבה עצמה שבה אתה קורא לגנות, לא הייתה מזיקה, ולדעתי הייתה מועילה להרגעת הרוחות. כן, אגב, תדע שהרגשתי כרגע בשיווי משקל, רק את זה נסיים, קודם כל אני מקבל בהבנה את מה שאמרת, צריך להבין, לצערי הרב, גם רוב השמאל המתון שבוי בידי השמאל הקיצוני שלו. הוא לא מעיז לצאת נגדם, וזה שובר את החברה הישראלית. שיהיה לנו בהצלחה. בוא נקווה שככה עם פני הדברים. פנחס ולרשטיין, האיש והאגדה, באמת, תרשה לי לומר לך שאני שמח מאוד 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 לראיין אותך, ומודה לך על הדברים, מודה לך מאוד. ואני גם מודה לכם, צופות וצופי ערוץ טוב, והנה סיימנו עוד ראיון מעניין ורב קורא למחשבות, ואתם מוזמנים לעקוב אחרינו בכל מקום בו אנחנו נמצאים ברשתות החברתיות, ולהצטרף לקהילת העוקבים שלנו, ולסייע לנו להביא עוד ועוד תכנים כאלה. תודה שהקשבתם, שלום. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.